שוב שלום לכם. אני מניח שהפגישה הראשונה בינינו בוודאי גרמה לך לחשוב על מצבך באופן שונה מהרגיל. אכן, המרכז שלנו, כפי שבוודאי שמת לב, אינו עוסק בניהול המחלה והסימפטומים שלך, אלא בשיפור וקידום בריאותך. בעוד מספר דקות אציג בפניך את ממצאי הבדיקות שערכנו. אני מניח שהמפגש הראשוני עזר לך להבין על הקשר בין היציבה לתפקוד עמוד השדרה ועל הקשר בין עמוד השדרה למערכת העצבים, ולבסוף, והחשוב ביותר, על הקשר בין מערכת העצבים לבריאותך. כשהיציבה לא מאוזנת, כמו במצב של כפיפות עמוד השדרה, נוצר לחץ על עמוד השדרה. כתגובה, מערכת העצבים מעבירה הוראות אל שרירי עמוד השדרה להתקשח, וזאת כדי למנוע את המשך כיפופו של עמוד השדרה. התקשחות השרירים מובילה לכאבים ולשחיקת החוליות והדיסק. כאבים אלו הם רק הסימפטומים המעידים על כך שמערכת העצבים נתונה תחת עומס. עומס המצטבר במערכת העצבים משבש את התנהלות כל מערכות הגוף, ובכלל זה הלב, מערכת העיכול, מערכת החיסון, ופוגע בקשירות הגוף. מתח עצבי זה אף גורם לך לחוש לחץ ואי שקט ואי יכולת להיות ברוגע. ממצאי הבדיקות אין בהם כדי לתת לך הבחנה או דיאגנוזה. אנו יוצאים מנקודת הנחה שאתה בריא, שגופך מיסודו בריא, ומצויד במערכות חיסון והחלמה, אלא שכרגע מתפתחים תהליכים בעיקר חסמים במערכת העצבית המונעים מגופך להיות בריא. תוצאות הבדיקות נועדו לאפשר לי ולך לדעת את המצב התפקודי של גופך, ובעיקר של מערכת העצבים שלך, נכון להיום. הנקודה החשובה היא, האם אתה מרוצה ממצבך? ההנחה שלי, שאם אתה פה, סימן שאתה מאלו המעוניינים בקידום בריאותם וחיוניותם. נתוני הבדיקות נשמרים במאגר המידע, ומשמשים אותנו במהלך תוכנית הטיפול, כדי לאמוד את מידת התקדמותך. כך שלא רק תרגיש שאתה משתפר, אלא גם תוכל לראות זאת אובייקטיבית, מדעית, כיצד תפקודי גופך משתפרים. נראה לך כיצד יציבתך וגמישותך משתפרים. נראה לך כיצד המתח העצבי ושרירי הגוף משתחררים. בוא נאמר שאתה מעוניין להשתתף בתחרות ריצה או לעבור מבחן חשוב, ואתה מתייעץ איתי מה עליי לעשות כדי להשלים מרוץ זה. הפעולה הראשונה שאבצע איתך כמאמן זה לבדוק את רמת הכושר הגופני שלך נכון להיום. כך שעל סמך נתונים אלו אוכל לבנות לך תוכנית אימונים שתוביל אותך אל מימוש המטרה. אם מטרתך היא שיפור מצבך הבריאותי, הרי שאתה במקום הנכון, ולנו יש את הכלים המתקדמים ביותר כדי לעזור לך במימוש מטרה זו. כפי שהבנת, הכאב והסימפטומים הינם התוצאה. להעלים לך את הכאב מבלי להתייחס לשורש הבעיה, זה כמו לכבות את הנורית ברכב המזהירה מפני התחממות המנוע. כדי להביא לתוצאה אחרת, בריאות, חיוניות, שמחת חיים, הרי שיש צורך בשינוי הדרך. בדרך שבה כרגע מערכת העצבים מנהלת את גופך במישור הפיזי, הכימי והרגשי-מנטלי. למעשה, אנו מעוניינים לפתור את הבעיה מהשורש על ידי שחרור המתח והחסמים העצביים.
כפי שבוודאי הבנת, כרגע חסמים עצביים אלו מונעים מגופך לתפקד באופטימליות. זה בדיוק כמו במצב של הפסקת חשמל. הנורה לא תדלק. רק חידוש הזרמת החשמל יאפשר לנורה לדלוק. כך גם בגופך. רק שחרור המתח העצבי יאפשר לכל מערכות גופך לתפקד בבריאות. מסלול ההחלמה דורש זמן ותהליך. החלמה דורשת התמדה ושיתוף פעולה ביני, בינך וצוות המרכז. על סמך מחקרים וניסיון רב שצברנו, התוכנית המבוקשת במרכז היא בריאות אופטימלית. תוכנית זו כוללת טיפולי NSA, טיפולי SRI שהם טיפולים נשימתיים שהם ייחודיים לתהליך, ייעוץ תזונה, תרגילים לשיקום היציבה, הרצאות, סדנאות, שיחות ועוד. תוכנית זו נועדה להביא את גופך ואת תפקוד המערכת העצבית שלך למצב האופטימלי ולאפשר לך בריאות, חיוניות, אנרגטיות ולחוות רוגע ושמחת חיים. שיהיה לנו בהצלחה.